נכנס להם שם מאחורי בורגיץ' כדור אצל חמו קטן בחדר ראובן פותח על צד ימין יכול להכניס את הכדור הזה לתוך הרחבה הנה ההזדמנות והכדור בפני 3-2 אופיר חמו עם השער הזה לזכותה של הפועל רמת גן בדקה 73 אל תספידו את רמת גן יופי של הרמה פה של ליאור ראובן הצטרפות מצוינת של אופיר חמו סיומת טובה מאוד ליקוי חמור מאוד בסגירה בהגנה של ביתר ירושלים אמרנו עוד הפעם יש לה בעיה קשה מאוד במרכז ההגנה גם הסגירה פה של קו ימין של שי חדד גם לא מספיק טובה רמת גן חוזרת למשחק